הנפש של הילד, תדעו את זה, תכף אנחנו נכנס לזה אולי לעומקים, אני לא יודע איפה אני גולש איתכם, הנפש של הילד קשורה מאוד להורים שלו. כן, ילד נורמלי אוהב את אבא ואמא שלו. עד מתי? עד שהוא מתחתן. אדם שמתחתן, האהבה שהייתה לו לאבי ואמו, עוברת לאשתו. אה? מה כתוב? שהוא היה עם ההורים שלו, ומה קרה לו בהמשך? דבק במי? דבק באשתו, והיו לבשר, היו לבשר אחד. פתאום יש לו איזושהי אהבה לאישה. לכן, אנחנו יודעים היום שהרבה קלות סובלות מהחמות. למה? החמה מרגישה, היא גנבה אותו. היא לקחה לי אותו. הוא כל החיים אימא, אימא, אימא. כל השירים שלו היה דודו ארון אימא. כל החיים שלו זה היה אימא. כל החיים שלו הוא שר לי על המטרנה, אימא. הוא כל החיים מאמא. הוא כל החיים ממוצ'קה. זה התחתן, עכשיו הוא שר לה, חיים שלי, אהבה שלי, איפה אימא? נעלמה אימא. נכנסה בקינה, אבל אומרת הגמרא, זה דבר טבעי. דרך אגב, יש מדרש שאומר, יש שני סוגי בנים שאחרי שמתחתנים, נשארים אוהבים את ההורים שלהם. קשורים בהורים שלהם. קשורים מאוד, הבן קשור לאימא מאוד. דרך אגב, הגמרא פה דנה, למה נאמר אביו לפני אמו? לפני מה שעכשיו אני אקרא לכם. למה נאמר, כבד את אביך ואת אמך? למה אבא מקדים לאמא? אומרת הגמרא, כי באמת, באמת, הבן קשור יותר לאמא. כי היא משדלת אותו במילים, כפרה עליך, חיים של אמא. אבא עכשיו לא רואה, כך תעשה. הנה, אבא לא פה, הנה, תעשה, אבא, אני מכירה את אבא, תעשה לו כך, הוא יקשיב, הוא יקדה, כך זה. הבן יותר קשור לאמא. בגלל שהוא יותר קשור לאמא, שאבא לא ירגיש שאני כלום, ולא ייפגע לגמרי, ולא יבוא לו למות שהוא יחשוב שאני פה שום דבר. הגמרא אומרת, כבד את אביך ואת אמך. אני אתכבד את אבא שלך לפני, כי גם ככה אתה כל עם אמא שלך, אתה קשור לאמא שלך, עוד שנייה אבא שלך מקנה בך, שאתה כל עם אמא שלך. אז דברים עמוקים זה לא השיעור שלנו. אבל יש שני סוגי אנשים שאחרי חתונתם קשורים עדיין בהורים. מי הם? אומרת הגמרא, מי שכיבוד הורים, אצלו, בדם שלו, גם אחרי שהוא התחתן, הוא יודע אבא ואמא, זה אבא ואמא. זה שום דבר לא יזיז אותי. עם כל הכבוד שיש לי לאישה, שום דבר לא יזיז אותי. אבא ואמא זה אבא ואמא. אומרת הגמרא, ועוד דבר, יש לו אישה שהיא ממש, ממש רעה לו. לכן הילד עדיין קרוב להורים. אישה רעה, מה עושה הילד? איפה הוא נמצא? דוגר אצל אמא שלו. למה? רע לו. כל היום בא בוכה לה, אמא, קשה לי, אמא, אני לא יכול. אמא, אני סובל, אמא, אני מתענה, אמא, אמא, אמא. אז היא, שתבח שמו לעד, היא מרגישה, הבן שלי לא עזב אותי. אין דבר, הוא סובל, נעזור לו, אבל הוא כל היום דוגר אצלי. כן, יש אפילו כאלה אמהות, יש כאלה אמהות, שמרוב שהבן סובל, הם עושים את הכל שהוא יישאר בבית, כי כל עוד הוא סובל, הוא נשאר של האמא, שתבח שמו לעד. גם זה יש לצערנו. זה, זה, זה,